קטע, והאם אני הולכת להראות לכם איך להכין אוכל רחוב קוריאני ממש פופולרי. הוטדוג! בטח אתם שואלים את עצמכם, נטע, שנייה רגע, את לא פרסמת כבר מתכון להוטוק? אז כן, פרסמתי מתכון ליאצ'י הוטוק, שזה הוטוק ירקות. היום אני הולכת להראות לכם הוטוק סוכר, שזה ההוטוק היותר מפורסם, ויש לו מלא גרסאות, ואני הולכת להראות לכם שתי גרסאות היום. הוטוק של בוסן והוטוק שיש בכל שאר קוריאה. אז לפני שאני מתחילה עם הסרטון, קודם כל, תעשו לי סאבסקרייב, תירשמו לערוץ שלי ותעקבו אחריי ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר ואינסטגרם. וזהו, אפשר להתחיל עם המתכון? בקערה קטנה שימו כוס ורבע מים, כפית אחת של סוכר וחצי כף של שמרים. ערבבו את זה ותניחו את זה בצד עד שאתם רואים שנוצרות בועות וכמו קצף של השמרים. ועכשיו בקערה גדולה, שימו שתי כוסות של קמח לבן, כוס אחת של קמח אורז דביק, שזה הרכיב הסודי. אם אין לכם אפשרות להשיג קמח אורז דביק, או אם אין לכם את זה כרגע בבית, אפשר לוותר עליו ופשוט להשתמש בשלוש כוסות קמח לבן. אבל זה פשוט מוסיף מרקם מאוד מעניין, וזה יותר דומה להוטוק בקוריאה. כפית אחת של מלח וכף של שמן. ערבבו. ערבבו עם הידיים כדי לראות שאין לכם ככה גושים של שמן. ועכשיו אפשר להוסיף את המים של השמרים. ערבבו הכל ביחד עד שאתם מקבלים בצק דביק. ועם יד משומנת אפשר להתחיל ללוש רק למשך כמה דקות. החלטתי להוסיף עוד מים לבצק כי הוא לא מספיק רטוב. יש לי פה רבע כוס מים, אני אשים את זה בהדרגה עד שאני ארגיש שהוא ברמת רטיבות הרצויה. אם יש לכם מיקסר בבית, אתם יכולים להכין את הבצק הזה במיקסר כמובן, ולחסוך את כל הבלגן. ועכשיו אני נותנת לבצק לתפוח בין שעה לשעתיים, עד שהוא בעצם מכפיל את הנפח שלו, וכמובן אני אשים עליו מעט שמן, כדי שהוא לא התייבש. כסו את זה בניילון נצמד ואני אניח את הבצק במקום חמים להתפחה. טוב, אז בזמן שהבצק שלנו תופח לו, אנחנו הולכים לעבוד על המילוי. אז המילוי שלנו הולך להיות מבוסס על סוכר חום, סוכר לבן וקינמון, והסוד כאן זה לא להשתמש בהם כמו שהם, אלא לטחון את הסוכר. הסיבה היא שאנחנו הולכים לטחון את הסוכר ולא להשתמש בו כמו שהוא, זה כדי שהוא יימס כמו שצריך בתוך ההוטוק, ואם לא תעשו את זה, רוב הסיכויים שיהיה לכם קצת גרגרי סוכר. אם זה לא מפריע לכם, סבבה, אבל אם אתם רוצים שזה יהיה ממש נוזלי וכמו דבש כמעט, אז אתם חייבים את זה. בצלחת קטנה שימו שליש כוס סוכר לבן, שליש כוס סוכר חום וכפית אחת של קינמון. ערבבו הכל ביחד. ועכשיו אני הולכת לטחון את זה. המטחנה שלי די קטנה, אז אני הולכת לטחון את זה בשני שלבים. זה היה לפני, וזה היה אחרי. אז
אז זה יהיה מילוי הסוכר שלנו, ואני הולכת להפריד אותו לשתי צלחות. צלחת אחת להוטוק הרגיל, וצלחת שנייה להוטוק של בוסן. אז חוץ מסוכר אנחנו הולכים להוסיף גם זרעים ואגוזים להוטוק שלנו. אז יש לי כאן שתי כפות של אגוזי מלך קצוצים, ואת זה אני הולכת להוסיף לסוכר של ההוטוק הרגיל. וכאן יש לי זרעי חמנייה וזרעי דלת וקצת אגוזי מלך, כלואים כמובן, ואני לא מוסיפה את זה לסוכר שלי, זה יהיה להוטוק של בוסן, אבל אני הולכת לקחת כף אחת מהסוכר ואני אערבב את זה עם זה. וזה רק בשביל לתת להם איזשהו ציפוי מתקתק. אז זה המילואים שלנו להוטוק, וסיימנו עם זה, ובינתיים רק צריך לחכות שהבצק יתפח ויכפיל את נפחו. אז הבצק שלנו תפח, והוא נהיה פי 3 בגודל, לא רק פי 2, אז אנחנו יכולים סוף סוף להכין את ההוטוק. הלו. אומייגאד, מה את עושה פה? סופריי, סופריי! אני לא באה לאכול. אני באתי בשבילה, אבל היי, גם לאכול זה טוב. היא באה בשביל לאכול וגם בשבילי. מה יותר חשוב בינינו? לא תעשי עסקת חבילה, שקי. עכשיו כשיש לנו בצק ויש לנו סוכרים ואגוזים, הכל מוכן, אנחנו צריכים להכין את ההוטוק, ובשביל זה אתם צריכים מחבת כבדה וגדולה. כן, ושתהיה נונסטיק עדיף. ככל שהמחבת גדולה יותר וכבדה יותר, זה יותר טוב, ככה אפשר להכין יותר הוטוק. ומרית להפוך את ההוטוק, או... פאבה! את הכלי המגניב הזה שקניתי באינטרנט. קניתי את זה באי-ביי או באמזון, אני לא זוכרת. יש לינקים מתחת לסרטון אם בא לכם לקנות את זה. וזה הכלי המקורי שמשמשים בו בקוריאה, להפוך את ההוטוק וללחוץ עליו ככה שהוא יהיה עגול ויפה. וזהו, אז אני הולכת להשתמש בזה, גם במרית, ככה הכל ביחד. ואפשר להתחיל להכין ולעבוד, ייי! אנחנו הולכים לעבוד עם ידיים משומנות תמיד, כי הבצק מאוד מאוד דביק. בינתיים תחממו לכם שמן במחבת. אז עם ידיים משומנות, קחו קצת מהבצק, בערך בגודל של ביצה. שטחו אותו לעובי של בערך סנטימטר, והוסיפו כף וחצי או כף אחת גדושה של הסוכר שלנו. סגרו היטב. תוודאו שאין שום חור, ושימו את זה במחבת כשהצד של הסגירה פונה כלפי מטה. תגנו במשך חצי דקה ואז תהפכו את ההוטוק, תמעכו אותו עם המרית או עם הכלי המיוחד שקניתי להוטוק. תגנו את ההוטוק בערך 3 דקות מכל צד עד שהוא זהוב ומוכן בעצם. אז אחרי שאכלנו שני הוטוק, אני אכין עכשיו את הגרסה של בוסן. זו הגרסה הרגילה. אז להוטוק הבוסני אני הולכת לשים רק סוכר במילוי.
אז זה ההוטוק השני שלנו, ועכשיו אני הולכת להכניס לו את המילוי של הזרעים. טוב, אז זה ההוטוק שלנו! ויש לי פה הוטוק רגיל, הוטוק בוסן, יש עוד הוטוקים שם באיזה צלחת, ואנחנו הולכים לאכול הכל! כן, אוכל! היא תאכל הכל. הכל. אני אוכל קצת. צ'ירס! צ'ירס! קודם כל, לברך! וזה מזונות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מזונות. Still only dough for me? טוב חברים, אז תודה רבה שצפיתם בעוד מתכון שלי. אני ממש מקווה שאתם עשו את זה בבית, ואם ניסיתם ואהבתם אז צלמו תמונה ושתפו אותי באינסטגרם. אני ממש אוהבת לראות את התמונות שלכם, שאתם מנסים את המתכונים שלי. וזהו, לא לשכוח להירשם לערוץ, לעשות לייק ולהגיב, ואני אראה אתכם, כן, אני אראה אתכם בפעם הבאה. ביי.